היי שרון וכל מי שצופה בי עכשיו. שרון, שמעתי על היום הולדת שלך כבדרך אגב, ומאוד רציתי לבוא, אבל לא קיבלתי אפילו הזמנה אחת, אפילו לא אחת. מוישי, מה קרה? כבר שכחת ממני? נסעתי כולה לשנה. הקיצר, מאוד נפגעתי והחלטתי לא לבוא, אבל החלטתי בכל זאת לשלוח לך איזו ברכה חמודה. אז ככה. שיהיה לך המון המון מזל טוב, ושתהני ביום הולדת עם כל החברים, ושתדעי שאני מאוד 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 מתגעגעת אלייך, אבל עוד כמה שבועות אני אראה אותך. ואני ממש ממש מתרגשת כבר לראות אותך. ורציתי להראות לך עוד דבר קטן אחד. זה תליתי את רן דנקר, במיוחד בשבילך, הוא מוסר לך מזל טוב מכל הלב, ושתדעי לך שאני אפילו בכלל לא אוהבת אותו, ואני חושבת שהוא ממש מכוער, אבל טל ממש אוהבת אותו. אז נגיד, וזהו, אני חושבת עלייך כל יום וסופרת כבר את הימים. אני חוזרת ממש פה אני חוזרת. היי דרור, פה אני חוזרת, וזהו, אז אני מחכה ואני אראה אותך בשדה תעופה. אני ממש אוהבת אותך, מזל טוב, יום הולדת שמח.